אני דוקטור שלמה יצחקוב, התחלתי לעבוד בתחום מ-96. היום אני עושה הכל, כל התחומים ברפואת שיניים. במרפאה שלנו אנחנו מתמחים באישור שיניים, כירורגיה, משמרת, ילדים, קוסמטיקה ושיקום. בנוסף לכל התחומים שאני מתמחה, אני גם מתמחה במקרה חירום, לעזור לאנשים, לבוא לקראתם, לקום גם באמצע הלילה, להיות פה. זה בא מהנפש, זה בא ממני, ואת זה אני אוהב. עם השנים הבנתי שמה שחשוב במרפאת שיניים זה בעצם היחס האישי לפציינט, לדבר איתו בגובה העיניים, להיות איתו חבר קודם כל, לפני שאתה רופא שיניים, כדי שהוא ירגיש בבית, שהוא לא יהיה במתח ולא יפחד מהטיפול, הוא קודם כל בא בתור חבר, ואז תוך כדי כך הוא גם מקבל טיפול, ואנשים מברכים אותי ומרוצים ויוצאים מהדלת בהרגשה שהם באו למקום והם יצאו שמחים. אתם מוזמנים להגיע למרפאה, לקבל שירות עדיף, מחירים נוחים, יחס חם, ושיהיה לנו בהצלחה.